זה עובד המיקרופון? סבבה? יופי. טוב, קודם כל, נראה לי מגיע מחיאות כפיים לאלישע, על הארגון ועל היוזמה. אלישע, תודה על הזמנה. איך קראנו לערב הזה? איזה... יפה. אז שמי הניר, אני גר פה בחריש, ממש פה ממול. וכמו שאתם רואים, אני מנגן על כל מיני כלים, שנראה לי קצת הרעיון, ששמעתי שאתם בדרך כלל עושים כאילו שיעור, אני בדרך כלל מופיע, אבל אמרתי, נראה לי שיש לכל אחד מאיתנו קצת מה ללמוד. אתם יודעים שהמעלה של הניגון בתורה, בחסידות, בזוהר, כאילו זה, הנה יש פה נגנים. זה מעלה מאוד, מאוד גדולה, המעלה של הניגון. עכשיו, זה קצת יכול לבאס, כי זה יכול לשים אותי במקום של רגע, אני מזייף, אני לא מסתדר עם שום כלי, היה לי שיעורי קלרינט שהייתי בן 6-7, יש לי טראומה, לא יודע מה, אז איך אני בכלל מתחבר לזה, מה הקשר? כאילו, חוץ מאיזה כיף של להקשיב לדברים. אז יכול להיות שהחוויה שיש לנו עם הניגון, עם המוזיקה, היא חוויה מאוד מאוד לא טובה, וזה קצת חבל, זה כמו להגיד, בוא'נה, יש לי חוויה מאוד לא טובה עם השבת, נגיד, כן? לא כיף לי בשבת, לא טוב לי, אבל רגע, מצד שני זה מצווה, אז מה אני אמור לעשות? אני אמור ליהנות, אני אמור לשמור את המצווה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני, לא יודע, אני ארגיש לא טוב, שאני אסבול, מה הלוז פה, איך זה אמור לעבוד? ואני אישית בא לספר לכם קצת את המבט שלי, שאני בעצם בא ממקום שלא למדתי מוזיקה אף פעם, לא זכיתי ללמוד מוזיקה אף פעם, בצורה מסודרת, למדתי מוזיקה מאוד בכל מיני מקומות בעולם, אנחנו נגיע לשם, ואולי קצת החוויה שלי, הגישה של המוזיקה, מאיפה שאני מגיע, יכולה לתת לכם איזשהו מבט אחר ולהתחבר למוזיקה, לניגון, ממקום אחר. ואני בדרך כלל מתחיל את ההופעות שלי עם הכלי הזה שקוראים לו סנטור, כלי מאוד מאוד מיוחד, מאוד עתיק, שכנראה מופיע בספר דניאל אפילו כבר, בשם פסנתרין, כי הוא קצת הסבא של הפסנתר. אתם שמים לב, יש לו ככה, יש לו קבוצות של מיתרים, זאת אומרת לא כל מיתר הוא לא בודד, כמו נגיד גיטרה, אלא שיש קבוצות של מיתרים, וכל צליל אז כאילו הוא מורכב מ4 מיתרים שהם אותו צליל, אבל זה מאוד מאוד עשיר, צליל מאוד עשיר. והרעיון איתו פשוט לצאת, בואו נראה אולי. והרעיון איתו זה דווקא לצאת ממקום שאנחנו לא מכירים שום שיר, שום ניגון, אנחנו ככה יוצאים לדרך איפה שהצלילים אולי יפתיעו אותנו, זמן קצת להקשיב, כתוב בתורה שכאילו, והיה כנגן המנגן, שהמנגן היה מנגן, אז היה ממש יורדת רוח השם לאנשים, לנביאים בעיקר, אבל כולנו נראה לי אולי קצת נביאים היום. אז אני נגן קצת, פשוט ככה נתחיל, קצת אני נגן. זה הזמן שלא יודע אם אתם רגילים לזה, אבל אנחנו פה פחות מסתכלים על מה קורה לשני, זה יותר מה שכל אחד עובר בפנים, זה העיקר היום. אז מבחינת צחוקים וכאלה אפשר, אבל העיקר באמת שכל אחד יקבל את הצלילים האלה ללב ונראה מה קורה. אז אנחנו מתחילים עם כמה צלילים של הסנטור, ומשם נתקדם בעזרת השם.
יש משהו קסום בסנטור, אמרתי לכם, אני לא זכיתי ללמוד מוזיקה ככה במקום מסודר, אבל כן אני מנסה שהכלים כאילו ילמדו אותי איך לנגן עליהם, ובכלל מה המהות שיש בתוך כלי. אתם תראו שיש כלים שהם מאוד מאוד משמחים, יש כלים שהם קצת פחות, יש כלים שהם ממש מרגיעים וככה נותנים תחושות שונות. הסנטור יש לו משהו קסום, שלא יודע אם הרגשתם, כאילו יש לו בצליל, הוא מאוד עשיר כזה, כן? הרגשתם את זה? הבנים כן, בנות גם? אוקיי, קצת. וזה עושה, זה בגלל שכל צליל יש לו 4 מיתרים, כן? ויכול להיות ש4 מיתרים האלה באמת צריך להשקיע איזה 20 דקות כל פעם שזה, אז שיהיה מכוון, כי מתי שהסנטור לא מכוון, הוא נשמע משהו כזה. זה מכוון יפה נגיד, וזה, כן? זה השארתי דווקא, סתם. אבל זה לא מכוון, כן? שומעים את זה? נכון? אז מפריע, מתי ש4 צלילים לא מכוונים כמו שצריך, זה באמת מפריע, וזה לא הרמוני, מה שנקרא במוזיקה, שהרמוניה זה משהו שככה הכל עובד יפה ביחד, ואני יושב ככה וחושב כמה הדבר הזה יכול ללמד אותנו לחיים. לפעמים אנחנו צריכים להיות מכוונים, כן, הרעיון זה להיות מכוונים, זה אומר שאנחנו צריכים פחות או יותר שלנו אותו ראש, עם דברים אחרים, אם זה עם העבודה, אם זה עם המשפחה, אם זה בלימודים, אם זה עם השכנים, אם זה, לא יודע, אתם, עם הקבוצות. כאילו, לפעמים צריך באמת להיות מכוונים עם הסביבה, שזה לא קל, לפעמים יותר קל להיות ככה כמו גיטרה, שכל צליל זה משהו אחר, והוא צליל בודד וזהו. אבל מתי שאנחנו מצליחים להתכוונן, אז החיים הם לא רק שהם יותר עשירים, כי זה יותר נעים באמת להיות ככה בטוב עם המשפחה, להיות בטוב עם לא יודע אם אתם עובדים, איפה שאתם עובדים, להיות בטוב עם הסביבה, זה יותר עשיר וזה גם יותר יפה, זה יותר הרמוני. זאת אומרת, אני קם בבוקר ואני לא עכשיו נגד איזה משהו שנשמע כזה ממש ממש לא טוב. אז אני לא נגד כלום, אני פשוט ככה זורם והכל כזה פתוח והרמוני, וזה באמת אפשר ללמוד מכלי כזה כמו הסנטור. אני התחלתי באמת מוזיקה שיש פה מישהו שמנגן, חוץ מהכנר המעולל שלנו. כן, ואלישה. אתם בנות מנגנות משהו? את במה? יפה. מאיזה גיל? כמה? 3 שנים בערך. מגיל 3, סתם. כן. מלפני 3 שנים, יפה, ברוך השם. אז אני גם התחלתי פחות או יותר, טוב, קצת לפני, אני נולדתי באילת, אבל כשהייתי קטן ירדנו לארגנטינה, אז גדלתי בארגנטינה, שזה נשמע ככה מגניב, וזה בטח, לא יודע, מסי, בשר, או מה שזה לא נשמע, אבל באמת היה קצת קשה, מבחינת יהדות, כאילו לא רואים הרבה יהדות בארגנטינה, אז התחלתי בפסנתר, בגיל 9, ההורים שלי אמרו לי, לך תנגן בפסנתר, תלמד פסנתר, ואני הייתי מבסוט, כי מוזיקה, את אוהבת את השיעורים? כיף, יפה, כי מוזיקה חשבתי זה משהו כיף, זה משהו שבאמת, אני ראיתי את עצמי ככה מנגן והכל, אבל השיעורים היו כל כך משעממים, אצלי לפחות, שלא הבנתי בכלל מה קשור כל הטכניקה הזאת שהמורה אומרת לי, תעשה ככה, תעשה ככה, איך זה קשור בכלל לכיף של הנגינה. ומאוד מהר עזבתי, משהו 2-3, זהו, אמרתי, זה לא בשבילי. בגיל 16 חזרתי קצת עם איזה גיטרה בס, מאוד מאוד אהבתי את הכלי, גם לא חיברו אותי, לא הבנתי מה העניין פה, כאילו זה רק טכני וזה לא כיף וזה לא מעניין. באמת השיעורים אולי פעם היו קצת יותר משעממים מהיום, ככה שיטות עתיקות יותר, ועזבתי גם. התחברתי למוזיקה בגיל ממש ממש מבוגר, אפשר להגיד, בגיל 20. בגיל 20 יחסית מבוגר, אז התחלתי ללמוד מוזיקה, התחלתי ככה ללמוד מוזיקה במקומות מאוד מאוד רחוקים. התחלתי בעצם עם הכלי הקטן הזה, החמוד, זה היה מה זה קל, נסתובב איתו בהודו. הכלי הזה קוראים לו סיטר, הוא קצת אפשר להגיד שהוא הסבא של הגיטרה כזה, מנגנים עליו עם איזה מפרץ שאני שם פה באצבע, ולא כיוונתי אותו נראה לי כמה חודשים, אבל הבאתי אותו לפה, אמרתי,
אני אכוון אותו תוך כדי. אז הכלי הזה יש לו 20 מיתרים, יש לו 7 מיתרים למעלה ו13 למטה. עכשיו למטה, אתם שומעים אותם ממילא כזה, מתי שאני מנגן. ואני בחור כזה בן 20, מאוד מאוד יודע שאני אוהב מוזיקה, ממש אני יודע שמוזיקה זה משהו מעניין. היה לי כמה פעמים שניסיתי לנגן, לא צלח, ופתאום מוצא את עצמי ככה בהודו, רחוק, עם כלי כזה ענק. הייתי גר באיזה סירה ככה, על איזה נער, לא משהו, נער שלא ייכנס לפרטים, מה קורה שם, לא כזה נעים, אבל אז שרדנו את זה. ובעיקר ממש מתחבר עם הכלי, שומע את הכלי הזה ומאוד מאוד מתחבר למוזיקה. יש בהודו גם, שזה לא קורה בכל כלי, אז יש את הטכניקה כזאת שמושכים את המיתר, משהו כזה. ויש איזה ניגון של ברסלב שאני מאוד אוהב, שקוראים לו הזמר בשבחין. מי שמכיר אותו מוזמן להצטרף, מי שלא מוזמן ליהנות. ובעצם בגיל 19, שאחרי שאני מרגיש שבאמת בארגנטינה המצב ככה לא כל כך מוצא את עצמי, אני מגיע לארץ ככה בקטע של קצת לעבוד, בארגנטינה המצב הכלכלי פחות טוב מכאן, ועובד קצת, ואז אני כזה מרגיש שחסר לי משהו, כאילו ברוך השם יש לי גודל במשפחה, מצד אחד משפחה כן יהודית, אבל כאילו לא באמת יודע מה זה יהדות. בארגנטינה, אם אתה לא ממש בתוך הדת, אז אתה ממש בחוץ. אז לא ראיתי בכלל עד גיל 19-20 לא ראיתי בכלל מה זה שבת, לא ראיתי בכלל מה זה כלום. ומתי שהתחלתי לחפש, אז אמרתי כמה הכי רחוק שאפשר. אפילו פחות מזה, היה לי כמה חברים, שככה בתיכון, שהיו ככה 3-4 דוסים ככה, שבתיכון היהודי כאילו שלנו, ואתם מכירים רב שלמה קרליבך?
הרב שלמה יש מושג כזה שקוראים לו נבחים, מכירים? אתם יודעים מה זה נבח? נבח זה כמו מסכן. אז 3-4 חבר'ה האלה, הם לא היו מגניבים ככה מוצאי שבת, יושבים וזה ככה, ושיחה ועניינים. הם היו באמת נראים נבחים לגמרי, מסכנים, כאילו, היו דתיים, לא יכלו לעשות כלום, אנחנו כיף לנו, יוצאים וזה וזה, והם לא יכולים לא לאכול את זה ולא לעשות את זה ולא כלום. אז מהמבט שלי זה היה נראה כזה, וואו, מסכנים, להיות יהודי זה בסה, כאילו. אז מתי שהתחלתי לחפש רוחניות, המקום הכי רחוק שדמיינתי שיש משהו, זה בתוך היהדות. והגעתי לארץ, עבדתי קצת, ובאיזשהו ערב, בעבודה, איזשהו ערב, איזה אחד מזמין אותי לאכול שמה, עבדתי בעינות, בכפר אומנים, כולם רוחניקים כזה, ונותן לי לאכול, ולפני שהוא אוכל, פעם ראשונה שאני רואה, בחור כזה, הוא לוקח את הצלחת, והוא שם ככה את הידיים, מתחיל להתפלל, איזו תפילה אישית שלו, לא ברכה או משהו. ונדלקתי, אמרתי, איזה כיף, מה זה הדבר הזה? הוא פותח את העיניים, היה לו ככה אור בעיניים, היה לו שמחה, היה לו כזה אושר. והוא אומר לי, יניר, שתדע לך שהדבר הכי חשוב בחיים זה להודות. ונדלקתי ממש, אמרתי, איזה כיף לחיות ככה, עם איזה חיבור למשהו שאתה לא רואה מה זה, אבל משהו שקיים, משהו שאתה מרגיש. וקלטתי גם שאני כבר בן 20 כמעט, ובחיים באמת לא הודעתי להורים שלי בכלום, באמת, לא הודעתי בכלל לכלום. וברוך השם היה לי על מה להודות, נראה לי כמו כל אחד מאיתנו, אם אנחנו נמצאים פה, יש לנו בית, יש לנו בגדים, אוכל, כן, זה לא מובן מאליו. ופתאום קלטתי שהמושגים של החיים שלי השתנו. אמרתי, אני רוצה להתחבר לדבר הרוחני הזה, לא הבנתי מה זה, אבל בא לי ללמוד, בא לי להבין מה קורה פה. והוא אמר לי, הודו, זה המקום. שם תלמד את כל השפה הזאת. ואמרתי, יאללה, פתחתי את המפה, תכננתי לי איזה משהו מגניב, כדי להגיע להודו, והדבר המגניב הראשון היה להגיע לסין. אחרי שהגעתי לסין, הבנתי שאף פעם לא הייתי בסין, וזה לא כזה פשוט. אתה מגיע לסין, ולהפתעתך, אתה כאילו סביב איזה 80 מיליון סינים, שלא מדברים אנגלית, עברית גם לא, ומאוד קשה. ממש מאוד קשה. ופתאום אתה מסתובב במקומות ענקיים, מלא אנשים, מלא בלגן, מלא אוטובוסים וחוניות, אופניים, כאילו מלא עומס, והסינים האלה סופר רגועים, יש להם איזה רוגע, שלווה פנימית, שאתה לא מבין מאיפה זה בא, ורציתי להבין מה זה, רציתי להבין איך הסינים האלה כל כך רגועים, איך זה עובד, אמרו לי, תקשיב, תקום בבוקר, תלך לפארקים בסין, תראה מה קורה. קם באיזה 5 בבוקר, הולך לפארקים, ובאמת רואה איזה מיליון סינים ככה, כולם ביחד עם המוזיקה, עושים תנועות כאלה איטיות וכאלה. והבנתי שם שני דברים. קודם כל, הבנתי שאם אתה באמת רוצה להיות מחובר, להתחיל את היום מחובר באמת, תקדיש לעצמך קצת זמן על הבוקר. כאילו יכול להיות שזה גם יהיה בלילה, או איפה מתי שזה לא יהיה. אבל על הבוקר, לפני לצאת למלחמה כזה, זה כיף להקדיש לעצמך קצת זמן, יכול להיות 10 דקות, יכול להיות שעה, מה שלא יהיה, יכול להיות כוס תה, יכול להיות כוס קפה, אפשר לכתוב, אפשר לקרוא, אפשר לזוז, לא משנה מה. זה יום אחר לגמרי, מתי שאתה מחובר מהבוקר ככה עם עצמך, זה יום אחר לגמרי, אפשר לעשות נשימות, או אפשר לעשות מדיטציה, שזה משהו שנעשה עכשיו, והדבר השני שהבנתי, זה שהמוזיקה יש לה תפקיד מאוד מאוד חזק, בכמה היא יכולה להשפיע לנשמה. אז מה שנעשה עכשיו זה משהו מאוד מוזר, זה מדיטציה קטנה, עכשיו שנכנסים לעולם של מדיטציה, יש מלא עבודה זרה ודברים כאלה, אנחנו לא נעשה את הדברים האלה, כי זה לא מומלץ, זה אפילו אסור, אבל יש מדיטציה מאוד מאוד פשוטה, בעיקרון פשוטה, ומאוד נקייה מכל הדברים המוזרים, שזה פשוט לנסות להיות כאן ועכשיו, וזה מאוד קשה, כי המוח שלנו עובד כאילו על כן, כל אחד, לא יודע, שלי לפחות. אז מה שאנחנו ננסה לעשות זה ככה, אני אנגן על החליל הזה, שיש לו צליל מאוד מרגיע, ואנחנו, מי שמרגיש בנוח יכול לעצום עיניים, מקווה שכולם, לעצום עיניים, ומהרגע שאתם עוצמים עיניים, קורים 3 דברים. הדבר הראשון, כמובן, מסתלבטים עליי, מסתכלים עליי, מצלמים, בטח יעלו את זה לזה, בטח כאן, בטח שם,
נקווה שזה לא יקרה, אני לא מבטיח לכם כלום, מקווה שזה לא יקרה. אבל יפה, התחלנו. אבל תנסו באמת לעבור את השלב הזה של הבחוץ, ולהתחיל להיכנס בפנים. עכשיו, בפנים יותר גרוע. כן, היינו חושבים שזה יותר נחמד. לא. אתה נכנס בפנים, אתה רק טיפה מתעלם ממה שקורה בחוץ, אתה הראש מתחיל לעבוד. רגע, שנייה, אז עשיתי זה, סרקתי את פה, אמא אמרה לי כאן, עשיתי פה, כל הבלבוליזציה של הראש, שזה גם ננסה להשאיר את זה, איך אנחנו עושים את זה? דרך הנשימה. אנחנו נשמע מוזיקה ואנחנו ננשום, תנסו להיות מרוכזים באיך אני מכניס אוויר, ואיך אני מרוכז בלהוציא אוויר. אם הצלחתם 2 שניות להיות כאן בעכשיו, אז תאמינו לי זה המון, כי זה לא עניין של כמות, זה עניין של איכות. אז שוב, אני מנגן לחליל, מי שמרגיש בנוח יכול לעצום עיניים, כולם, וזהו, תנסו לעבור את השלב הראשון של הבחוץ, צחוקים, עניינים, אין בעיה, אבל תנסו לעבור את השלב הזה, ואז תראו מה קורה בפנים, שיש הרבה בלגן, ותנסו פשוט לעבור את זה, תנסו לעבור את זה דרך הנשימה, כן, אתם נושמים עמוק פנימה, ומוציאים אוויר, ואנחנו ככה 2 דקות ניכנס קצת לתוך עצמנו, עם החליל הזה מסין שקוראים לו הולוסי, וככה הוא נשמע. נרתמתם? לא. בהצבעה כזה מישהו הרגיש שעשינו משהו טוב? בהצבעה? לא? יאללה, הלכתי, ביי, שבוע טוב, נו, מתי הפיצות? לא, באמת, הרגשתם משהו שזה תרם לסביבה? הנה, הגברים, יאללה, 2-0. באמת, בנות, הרגשתם כלום? כאילו, אין איזה, לא נגע? איזה פדיחות, טוב, בסדר. אז אחרי להיות איזה כמה חודשים בסין, באמת מאוד מאוד התחברתי לכל הדברים האלה שהתחלתי להכיר, אז אפילו רציתי להישאר ולא נתנו לי, מקום קצת מוזר סין כזה, הם קצת אכזרים, אז המשכתי את הדרך באמת עד שרציתי להגיע להודו, ואז עברתי בתאילנד, שזה מקום קצת מוזר, לא כל כך אהבתי, אבל הכרתי שם כלי נגינה מאוד מעניין, מכירים את הדבר הזה?
לדבר זה לא הקטע שלכם, אה? אוקיי, כן. תודה, יפה. איך? איך אמרנו? יפה. אז הדיג'רידו הוא כלי מאוסטרליה. דיג'רידו זה כלי מאוסטרליה. והוא מאוד מאוד מעניין שהוא פשוט ענף. הוא ענף כזה חלול מטרמיטים. זאת אומרת, הכלי הזה נהיה ממש טבעי. כן, זה הטבע עושה אותו, כאילו הטרמיטים נכנסות בתוך העץ, הן אוכלות את כל החלק הפנימי, ואת החלק החיצוני נשאר ככה חזק. זה עץ מיוחד שקוראים לו אוקליפטוס, ואני אשמיע לכם איך הוא נשמע. מישהו מתנגד? מעולה. זה אולי יפוצץ לך את האודיו שם. אוקיי, טוב. תודה רבה. זה להיט לפני 3,000 שנה. שמתם לב משהו? אוקיי, אז מה שמיוחד בכלי הזה, זה שמנגנים עליו, חוץ מזה שמנגנים על חתיכת ענף, זה שמנגנים עליו עם נשימה מעגלית. זאת אומרת, אני לא מפסיק לנשוף, תוך כדי שאני נושם. אפשר בסקסופון, אבל כן, זה טכניקה כזה של זה. עכשיו אתם קצת יותר מעריכים את זה, נכון? לא, לא משנה. אבל זה מאוד מאוד קשה. אתם רוצים לעשות את זה? רוצים שאני אעמוד אתכם? כן. אז יפה. עכשיו, אם היה לכם קצת ככה, אחד מול השני, עכשיו בכלל. אז זה הולך ככה. כל מה נשאר פה, אף אחד, זה לא יוצא, חוץ מהצילומים. אז ככה. הולך ככה, אנחנו צריכים, שאנחנו עושים נשימה מעגלית, אני אלמד אתכם, ומי שרוצה לעבור לנגן, הוא מוזמן. אז אנחנו צריכים לעשות משהו שזה לא קל, שאני צריך לנשוף תוך כדי שאני נושם פנימה, שזה בעיקרון בלתי אפשרי. אז איך זה עובד? אני צריך קודם כל לשמוע צליל אחד. צליל אחד זה מתי שאני מוציא את האוויר. שאתם מכירים את זה, זה נשמע ככה. כן? מכירים את זה. אז ככה, בואו נשמע אתכם? כן, זה קורה. בואו נראה. בוא, כאילו זה, בוא, הבנים פה נראה לי משחקים את זה. מעולה, יש מקצוענים ששנים הם עושים את זה, והם לא יודעים למה הם עושים את זה, עכשיו אתם יודעים. זה הצליל הראשון. הצליל השני זה להכניס אוויר, שזה גם מוכר. איך? זה לא מסוכן, אפשר לעשות את זה. אז הראשון, השני, יפה, אבל בלי להתבייש, תעשו, תנו את הכל. כזה, יפה. עכשיו, מה שקשה, וזה השלב הפוטוגני בערב, זה שאנחנו עושים את שתי הדברים ביחד. אני רוצה לראות אתכם בנות, אתם לא תצאו מפה עד לא, סתם. אז זה נשמע, שתיהם ביחד זה נשמע ככה, שימו לב. נכון זה ביחד? בואו נראה, מי שעושה את זה... ביחד במשהו אחד אחרי השני. ביחד במשהו... ביחד, הנה, תראה. ביחד. תנסו את זה? סתם, אתם בשלב זה. אחרי שתתחתנו, תתחילו לנסות את זה כבר, שזה יהיה כבר הכל איזה. טוב, אז מישהו רוצה לנסות? לנגן על הדיץ'? מישהו? לא, אפשר לנסות לנגן. יש לנו? ממש. מישהו רוצה לנסות לנגן בדיג'רידו או שנעבור למשהו אחר? ככל שהוא יותר... לא הוא רצה, אני רוצה. מי?
או שיותר צר מלמעלה, יותר קל? יותר קל, כן, יותר קל. אם אני מושג איך עשתה את זה, אני רק יודע שבנים יכולים לעשות שתי דברים בזמנית. לא, אפשר. אבל כן, זה יותר קשה. יפה, אז זה היה הדיג'. ואז המשכתי את הדרך והכרתי את הסיטר בהודו, ועוד כלי מעניין, שהוא כלי הודי שקוראים לו נבל פה, שנשמע ככה. מכירים אותו? חמוד. והוא ממש חמוד לקחת אותו ככה לכל מקום. עברתי איזה תקופה של שנתיים שהסתובבתי ובאמת התחברתי המון לכל מיני כלים, בעיקר לסיטר. הסיטר נראה לי זה היה כאילו הכלי הראשון שלי, שאני זוכר שאני יושב, אני מנגן ואני מרגיש שסוף סוף אני כזה יודע מה התפקיד שלי, מה המקום שלי בחיים, אני מבין שאני מוזיקאי ושאני מנגן ושיש לי קצת יכולת. תחשבו בגיל 20, בגיל 22, כאילו 20, מ-20 ל-22, אני לא כזה ילד, כאילו, ואני רק אז סוג של מבין ומתחיל להבין פחות או יותר מה המקום שלי בעולם. תחשבו שצריך עוד ללמוד, עוד כאילו טיפה להתחזק במוזיקה, להיות מוזיקאי, אתה לא יכול להיות סתם משהו, כאילו, מי מתקשר אליך, איפה תנגן, צריך לבנות את עצמך, ורק להתחיל בגיל 20-22, זה לא היה קל. רוב החברים שלי שהייתי איתם, הם היו כבר מוזיקאים בעניינים, וזה לא פשוט. אבל זהו, מוצא את עצמי ככה, מתחיל את המקום שלי בעולם, לא יודע אם יש לכם את המזל בלגעת, או בלמצוא את הדברים שאתם אוהבים לעשות, מה שהייתם עושים, למשל, לא יודע, אומרים, מה שהייתם עושים בחינם, למשל, מישהו משלם לך על הסרטונים האלה? נו, היה עושה את זה בחינם, אז מן הסתם שאם נשלם לו היום, אל תיקח רעיונות, אבל אם נשלם לו 2,000 שקל על הפקת וידאו, הוא יהיה מבסוט לגמרי, כי זה מה שהוא אוהב לעשות. יותר? איזה כיף לו. אז אם אנחנו מוצאים מה אנחנו אוהבים לעשות בחיים, אז החיים הם פתאום נהיים כאילו כיף לא נורמלי, ושליחות לא נורמלית. אז זהו, התחלתי את המקום הזה, וחזרתי לארגנטינה, שזה בעצם זה היה הבית שלי, ושמה אני די יורד מכל הסיפור הזה של ההודים והסינים והכל, כאילו התחלתי קצת לחיות חיים קצת יותר כזה נורמליים, גם מבחינת אמונה והכל, ופתאום קיבלתי הזמנה לאיזה קונצרט, היה נראה מאוד מעניין, היה סנטור, תמונות של הסנטור, של האוד וזה, והלכתי לקונצרט הזה, והמוזיקה ששמעתי שמה, הייתה המוזיקה הכי יפה בעולם עד היום, אני מאוד מאוד אוהב, וזה המוזיקה סופית, מוזיקה סופית, מוזיקה, מישהו שמע פעם על המושג הזה? לא, ברוך השם. ואני מגיע לשם, אני רואה ככה מקום מאוד יפה, אנשים מאוד יפים, זקנים ארוכים, עיניים ככה מלאות שמחה ואור, וכלים מאוד מיוחדים. בין היתר, אחד הכלים נראה לי הכי מדהימים בעולם, שיש לנו פה בינינו, אהבתי. שזה החליל הזה, שיש לו הרבה צורות, אנחנו קצת נקשיב לכולם, וזה חליל שנקרא ניי,
חליל שהסופים עצמם, הסופים זה חלק כאילו חלק מהאסלאם, הם בעצמם שומרים על המסורת שדוד המלך המציא את החליל הזה, זאת אומרת, יש פה מסר מאוד עמוק וקרוב אלינו, זה הנאי הכי גדול שיש לי, קוראים לו מנסור, הוא די עמוק כזה, אני אנגן לכם קצת, ומקווה שאתם תהנו. למה הוא רחוק היום? הבנתי? למה הוא רחוק היום אם דוד המציא אותו? למה חליל רחוק? כן. יפה, שאלה טובה, מה אתם אומרים? למה החליל הזה כל כך רחוק מאיתנו, אם הוא באמת אפילו המציא אותו דוד המלך, אתה שואל? נכון? שאלה, כאילו. אז לא יודע, נראה לי שכאילו על נרות בבל שם תלינו כנורותינו, כאילו היום המוזיקה והכלים המיוחדים שלנו בבית המקדש, וכל הגיטית והסור וכל הנבל והכינור, הכל בגלות, הכל אנחנו לא יודעים איפה זה, אז כאילו ברוך השם, מצד אחד ברוך השם, מצד שני איזה באסה, אבל יהיה בסדר, יהיה טוב, אנחנו בעזרת השם, או שנחזור לניגון הזה עם הכלים האלה העתיקים או הכל, או שבכלל, כאילו זה יהיה טרנסים ועוד דברים, לא יודע, דברים יותר, לא יודע, מה יהיה, אולי זה יהיה משהו חדש, לא יודע, יש דברים מגניבים, אבל זה חליל, קוראים לו ני, מאוד מאוד מיוחד, הנה זה בא. זה חליל, זאת אומרת, זה הני הטורקי, וזה ני פרסי, שהוא קצת מוזר. מנגנים עליו עם הפייה הזאת בין השיניים, לא מומלץ ככה, רופאים לא כל כך אוהבים אותו, אבל שמים את הפייה הזאת ככה, כאילו, תודה. וזה די מצחיק, כאילו הפרצוף שנעשה פה מצחיק, אז לעצום עיניים, שוב. כן, אני מדבר איתך אחר כך על הקטע הזה. אבל יש לו צליל, הני הפרסי הזה, כאילו כמה שאני נראה כמו איזה גמל צמא, כאילו תוך כדי שזה, יש לו צליל מאוד מיוחד. הנה זה בא. שווה. האחרון זה ני מצרי, זאת אומרת זה טורקי עם הכובע, זה פרסי עם השיניים, וזה ני ערבי, ני מצרי, פשוט, גבוה, הוא קצת חדש, לא יודע אם אני אצליח לנגן עליו על הכל, אבל הוא מאוד מאוד קטן וגבוה, יש לו ציל מאוד שמח, הנה זה בא.
ואני שמעתי את החלילים האלה, מאוד מאוד נגעו לי ללב, ועוד כלי, שזה העוד הזה, זה עוד, אז נעשה קטע עם העוד. ככה, המוזיקה המזרחית ככה יש לה הרבה קצב, אז מי שמרגיש בנוח יכול לעשות איתי איזה קצב נקרא בלדי, ממש קצב מצרי כזה, על הגוף. אוקיי, אז אנחנו עושים ככה, שתי ידיים על הברכיים, כיף, יד ויד, כיף, עוד פעם, 2, מעולה, עוד פעם, 2, מעולה. עכשיו נעצור ונעשה את זה קצת יותר מזרחי, אוקיי? הקצב זה התנועות האלה, אבל בקצב הזה. שימו לב. יפה. תמשיכו ככה, תמשיכו. אז בואו ננסה, תמשיכו. 2, כיף, 1, כיף, בואו ננסה לעשות שתי דברים ביחד. גם קצב, גם לשיר, שיר פשוט, אוקיי? תוך כדי קצב, תנסו לשיר. אני פעם אחת, אחרי זה אתם. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, לילה, אתם. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, לילה. שמחה גדולה לילה. אוקיי, בוא נחזור לקצב. 2, כיף, 1, כיף. כולם. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה לילה. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה לילה. הלילה, לילה, שמחה גדולה לילה. הלילה, לילה, שמחה גדולה לילה. אחרון קצב הוא נשמע? יפה. שמחה גדולה. נייס. וממש התחברתי למוזיקה של החבר'ה האלה, הסופים האלה, ולנראות שלהם, הם היו נראים כולם מאוד שמחים ומגניבים וכאלה. והם שואל אותם כזה, מה זה הקטע הזה? מה זה הסופים? מה קורה פה? מה זה המוזיקה הזאת? אחרי זה, אחרי כמה חודשים שאני איתם, הבן אדם שיותר אחראי על המוזיקה שמה, אז הוא אמר לי, כל המוזיקה מגיעה, אחרי שאני סיפרתי להם שאני ככה יהודי, או מבית יהודי, אז הוא אמר לי שבכלל כל המוזיקה של הסופים והכל מגיע מבית המקדש. כל המוזיקה, אז כאילו, יש מצב שכאילו יש כזה דתות ששומרות עדיין קצת מהכלים וכאלה. אז אני שואל אותם, מאיפה אתם באים, מה הקטע שלכם, מה קורה פה, ואמרו לי, תקשיב, אנחנו סופים, הסופים זה חלק מהאסלאם. האסלאם מתחלק לשתיים, יש לכם סונים ושיעים, כן? אז הסונים זה 41 כתות או זרמים של סופים. השיעים קצת יותר משוגעים. אז אמרו לי, מאיפה אתה מגיע? אמרתי להם, אני נולדתי בישראל, משפחה יהודית, וזה אמרו לי, תקשיב,
יהודי שמגיע אלינו לסופים זה מעלה גדולה. אמרתי להם למה? אמרו לי, אנחנו מאמינים בתורה, שזה משהו שאני לא ידעתי שהמוסלמים, שהסופים מאמינים בתורה, או שככה הם קצת הכניסו אותי לסיפור. אמרתי להם איך זה עובד, חשבתי שיהודים ומוסלמים אין שום דבר שמקשר, אין דבר כזה. אמרו לי כן, אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה למשה, ובאמת הייתה תקופה טובה מאוד, ואחרי זה כנראה שהייתה תקופה קצת בעייתית, והקדוש ברוך הוא אמר להתראות לעם ישראל, וכאילו עשה קשר עם הנוצרים, דרך יושקלה, שגם הייתה תקופה מאוד מאוד טובה, וגם הגיע שלב שהיה צריך לפרק את העניינים, ופרק את העניינים, ואחר כך זהו, הדבר האחרון, האייפון זה, איפה אנחנו? 17, חשבתי 18. אני קונה. 17 זה כמעט חי. פסה, 18 אני קונה, בלי נדר. זה טוב. מה טוב? זה טוב, 17. 17 זה טוב? 18 עוד יותר טוב. סתם, מה זה משנה. בלי נדר. אז ככה, אז זה אמרתי, וואלה, לא ידעתי שבכלל המוסלמים יש להם אמון בתורה, ויותר מזה, אני זוכר את החברים שלי מהתיכון, היו נראים באמת שכאילו זהו, נגמר, הסיפור של היהדות נגמר, אני בבונוס איירס, בכל החיים מסתובב סביב גויים, אני יודע שהסיפור נגמר, אבל המוסלמים האלה נראים לי, מה זה לעניין? נראים לי לעניין, ולאט לאט התקרבתי לאסלאם, ואחרי חודשיים, אני אומר לעצמי, זהו, הגיע הזמן להתאסלם, להיות רציני, וכך היה בדיוק רמדאן, זו הייתה תקופה הכי גרועה להתאסלם, אבל זה מה היה מבצע, וזה מאוד פשוט, אולי אנחנו צריכים קצת ללמוד מהסופים, להכניס קצת יותר יהודים לעניין, אבל מאוד פשוט, אתה ניגש ככה, אם אתה רציני, איזה לילה, נותנים לך שם, ככה אתה צריך להגיד איזה משפט, שאתה באמת מאמין בכל העניינים שלהם, וזהו, התקבלת. וככה היה, שאיזה לילה אחד, קצת לפני רמדאן, אני ככה הולך למסגד, הולך עם השייך, ואומר את המשפט, ומתאסלם. ובדיוק היה רמדאן, אז נשארתי באותה תקופה באזור, ועשיתי רמדאן, 40 יום, לא אכלתי טורטית בשירותים, כל מי שחושב שם, שאכלתי טורטית בשירותים, לא, היה באמת צום, לא, בשירותים זה ביום הוא אכל, לא משנה, יש זה, אבל כן, אוכלים לפני היום ובלילה, שזה באמת דיאטה מומלצת ביותר, אבל גם הרמדאן זה יוצא מיהדות, כי לא סתם הם גנבים, גם הרמדאן, הם באמת, הם גנבו את הכל, כאילו, כי 5 תפילות, זה 5 תפילות של יום כיפור, זה ידוע, לא ידעתם? זה ידוע. הרמדאן זה 40 יום, ש40 יום, אנחנו, הצדיקים, היהודים היו צמים, אלול ו10 ימי תשובה, שזה בדיוק 40 יום. קיצור, גנבו הכל. אז אני לא מוסלמי היום, כמו ששמתם לב. כאילו, חשבתם בזה רגע, הוא עדיין מוסלמי? לא. אז אוקיי, אז קיבלתי שם, וככה אני מתאסלם, מתחיל ככה להיכנס לעניינים, ומגיע שלב שצריך להתחתן, צריך להיות רציני, כאילו התחילו השידוכים וזה, להקים בית נאמן בסוריה, אז יש איזה שידוך והכל, ואני מבסוט ומבסוטה והכל, וזה חבר אומר לי, תקשיב, אם אתה מצליח להגיע לשייך שלנו הגדול, לפני החתונה, אז אין לך, אתה לא מבין איזה הבדל של ברכה יהיה לך, כמו להבדיל ל-770, שהולכים החבדניקים לרבה כזה, או משהו כזה, לא משנה, לאיזה רבה ללכת, אבל כאילו זה ברכה אחרת לגמרי, אמרתי, אוקיי, לך תדע, אולי זה יקרה, אינשאללה, כמו שאומרים, אז אני כזה, אוקיי, אז פתאום קיבלנו מתנה, כרטיס טיסה לישראל, השייך הגדול היה בקפריסין, הוא כבר נפטר, אבל היה גר בקפריסין, וקיבלנו כרטיסי טיסה כל המשפחה לישראל, ואני אומר איזה כיף, יש לי כרטיס טיסה חינם לישראל, אני טס לישראל חינם, ואז לקפריסין זה כמה גרושים, טס לקפריסין, מתחזק עם השייך, 40 יום, ואז אני
מקבל ברכה מהשייח, ואז אני חוזר לישראל, ואז אני חוזר לארגנטינה, מתחתן, וכל ששון וכל שמחה, כל חתן, וכו'. אז באותו רגע, אתם בטח שואלים את עצמכם, מה קרה אחרון? לא, מה, יש לכם עוד שאלות? לא, מעולה, יאללה, נזרום. איפה היית רגע, חכה, אל תמהר, אני בכיוון. אני מוסלמי לגמרי, רמדאן, הכל. יפה, משם מתחילה השאלה, כן? זהו, כאילו אמרת שקצת עם כל המשפחה, אז מזה משפחה. נכון, אבא ואמא והאחות שלי ואח שלי. והאם עכשיו גרים בישראל או? לא, אף אחד לא גר בישראל. אח שלי גר בישראל, הוא לא שרד את זה, הוא חזר לארגנטינה, ואחותי גרה בארץ המובטחת, במיימי. מי שצוחק לא היה במיימי. סתם, גועל נפש. גועל נפש. יחיה, שזה די קרוב אל תקרא לי יחיה ברחוב, אבל... יחיה, הלו. טוב, השאלה נראה לי שבאה בכיוון שלך, זה כאילו, מה קרה עם המשפחה שלך, לא? כאילו, מה, נכון? זו השאלה, מה קורה? איפה היית באותו זמן? אני הייתי במסגד, איפה הם היו באותו זמן, נכון? אני הייתי בבית שלי, בתוך הבית, מסתובב, קם בבוקר מוקדם, קצת כזה מתבייש, ככה כאילו, בשקט, כן, שלא אף אחד לא ישמע, אבל כולם ידעו, כאילו, כולם ידעו. עכשיו, מה יפה, באמת, ואני אומר לכם את זה ממקום שגם יש לי ילדים, כמעט בגיל שלכם וכל זה, אבל שהייתי אז, כאילו, בגיל הזה, היה לי קצת, פחדתי להגיד מה שקורה לי, כי חשבתי שההורים שלי הולכים לפרק את הצורה, תכלס, כאילו, או פיזית, או כאילו, אתה לא יוצא, אתה מה פתאום, כאילו ככה, או רגשית, כאילו, נגיד שאימא מאוד כועסת, ופתאום אימא לא יודע, היא בוכה, לא יודע, משהו, כאילו. לא משנה מה, כאילו, שהם לא איתי, הם לא יהיו איתי, לא אכפת להם מה שאני אומר, אכפת להם מה שקורה להם. מכירים את הסיפור הזה? יופי. אז כאילו, למה? כי אני בא להגיד להם, כאילו, תקשיבו, אני מרגיש שהאסלאם זה הדעת האמת, ואני מוסלמי. ומה הם יגידו לי? איך הגעת למסקנה הזאת, חמוד? וואו, איזה מעניין, איזה מרתק. רגע, אני עושה כוס תה, ואנחנו נשב לדבר. לא, זה כאילו בלגן. אז, אבל לא היה ככה, ברוך השם, מספר להם קצת מה קורה והכל. אמא שלי, ככה דאגה לראות אותי בריא, בסדר. לא הייתי פנאטי, לא הייתי כזה, כולם צריכים להתאסלם, אם לא נהרוג את כולם, שיש כאלה. וזה קצת מה שצרם לי באסלאם. מה קורה פה? כאילו, למה צריך להרוג את כולם? מה הסיפור? לא, בתורה אין להרוג את כולם. יש תהרוג כמה, אבל לא את כולם, סתם. לא, כאילו, אין, היה מזה כמה מצוות, כמה מלחמות מצווה, אבל אין איזה מציאות כזאת. מי שאתה הורג, תגרום שישכחו ממנו, שלא יזכרו לך את זה. עוד פעם? לא, בתורה גם אומרים לך, תגרום שישכחו את מי שאתה הורג, שלא יזכרו לך את זה. אוקיי. לכן זה חייב עליו. עם חכם. לא, אבל כאילו, אין איזה היום, איזה מציאות להרוג איזה משהו, כאילו, כי הקדוש ברוך הוא עושה בריאה שאנחנו גם מאמינים שהגויים יכולים לעשות תשובה ויכולים לעשות מצוות, והרב קוק מדבר על זה מלא. האסלאם אין לה מציאות כזאת, מי שלא יהיה מוסלמי, אנחנו נהרוג אותו, זה היה המציאות, ואני כזה, וואו, רגע, שנייה, כאילו, אני סבבה, אני מוסלמי, אבל רגע, ההורים שלי לא הם מוסלמים, למה שנהרוג אותם, אנשים סבבה, פחות או יותר. אז לא, ממש סבבה, לא מצליח. כן, אז רגע, דקה 47, תשכח. בדיוק, הייתי קרוב. טוב, קיצור, אז יושב איתם, וזה באמת, אמא יותר דואגת למשהו יותר רגשי, בוא נראה אותך בסדר, פחות או יותר, אתה לא זה, בסדר, זה הכיוון שלך. עכשיו, מה שהיה לי הכי חשוב, זה לספר להם, ובאמת מהמקום הזה של להגיד, תקשיבו, זה מה שקורה לי, ולקבל את החוכמה שלהם. מצד אחד, קיבלתי כזה מקום של, אנחנו סומכים עליך, שזה כיף גדול, מתי שפתאום אתם אומרים עכשיו משהו משוגע. אני יוצא לגולן ברגל, לא יודע מה, ומה יגידו ההורים? לא, תשמע, אתה לא, זה מסוכן, למה? כי הם כאילו לא סוג של מאמינים שאנחנו יכולים לעשות את זה. אז כל דבר שההורים שלנו אומרים, זה נותן לנו ביטחון או לא נותן לנו ביטחון. אז זה כיף לקבל מההורים ביטחון, זאת אומרת, מצד אחד, וואלה, אתה מחפש, צא לדרך בהצלחה. מצד שני, זה גם מאוד יפה לקבל מההורים,
אתה יודע מה? אתה מחפש, אתה עוד לא מצאת, אתה חושב שמצאת, אבל עוד לא מצאת, אין דבר כזה, אין סיכוי. אז יש לך עוד דרך ללכת. אז מתי שהורה נותן לך את ההרגשה הזאת שאתה יודע מה? אנחנו מכבדים את ההחלטה שלך, אבל יש לך עוד דרך. זה עשה אותי מלא חשק, כאילו להמשיך את הדרך, כי אמרתי, ההורים שלי שמכירים אותי, אומרים לי שיש לי עוד דרך, זה כזה סקרן אותי, רגע, על מה מדברים. והם ידעו על מה מדברים, אבל אני לא ידעתי. אז אני מגיע לישראל, בקטע של רק להגיע לקפריסין, שהגעתי לפה, סבא שלי, שהוא גר פה קרוב, סבא שלי גדל דתי בברזיל, למשפחת זוננפלד, שזה הרב הראשי בתקופת הרב קוק, אז כאילו, והנכד שלו מוסלמי, והוא עזב את הדת בגיל 13, אז איך מחזירים ליהודי ניצוץ מתי שהוא היה עזב את הדת בגיל 13, אתה מתהפך למוסלמי, הוא צ'יק צ'ק מתאפס, הוא ככה פתאום אמר, כאילו איך לא יכול להיות, איך יש לי נכד מוסלמי, לא יודע מה, הוא אמר לי, אתה חייב להכיר בן אדם. השבוע הזה שהייתי, עד שקניתי את הכרטיס, השבוע שהייתי בארץ, קראו לי 3 דברים. זה הדברים הכי חשובים שיש לי לספר לכם לפני שאנחנו עושים עוד כמה ניגונים מאחרונים. הדבר הראשון, אנחנו נוסעים ביחד, אני, סבא וסבתא, באוטו לצפון. ויצאנו מוקדם, אני נרדם, אני מתעורר באמצע רמת הגולן, ואני מתעורר במקום הכי יפה בעולם, ממש. מקום הכי יפה בעולם. והייתי בהימאלייס, והייתי בדרום אמריקה, והייתי באירופה, והייתי בכל הזה, מיאמי גם הייתי. קיצור, אין מקום יותר יפה מארץ ישראל, באמת, אני מתעורר ככה, אני אומר לסבא וסבתא, רגע שנייה, נעצור את האוטו, אני מתחיל ללכת באמצע הערים שם, אומר להם, מה זה המקום הזה? אומרים לי, רמת הגולן וזה, ואני ראיתי את עצמי גר ברמת הגולן, מוסלמי, עם פטימה והילדים ברמת הגולן. אבל ברמת הגולן. זה הדבר הראשון שנגע לי ללב, ארץ ישראל. והיום אני יודע שלכם זה הרבה יותר קשה, כי אתם אומרים לכם, איפה זה, זה חור וזה, שמה וזה. אני כל פעם שאני נוסע לעבוד, אני סתם מסתובב, מאוד מעניין אותי, אבל תדבר. לא, מסקרן אותי מה זה. עכשיו, אני באקסטאזה כזה, אני נוסע, אני רואה גוש עציון וזה, ומירון ושם, אפילו לא יודע, נתניה, חדרה, לא משנה. לא צריך להיות זה. אני מתלהב שאני בארץ ישראל, כי אני קצת עולה חדש, אני עליתי לפני זה 15 שנה, אז כאילו לי זה יותר קל, אולי לכם זה יותר קשה, כי אתם כבר פה מסתובבים, וזה בסדר, מה, עוד מקום, ועוד זה, ועוד חור, ועוד שם, אבל להיות מחוברים לארץ ישראל, זה ממש הדבר הבסיסי. הייתי באוטו עם הבת שלי ביום שישי, והיא בת 17, משהו כזה, ואני אומר לה, קריית ארבע, היא אומרת לי, זה בדרום, נכון? אני כזה בהלם. אני אומר, מה זאת אומרת בדרום? כאילו זה כן בדרום, אבל זה דרום מפה, אבל מה זאת אומרת, קריית ארבע זה בקריית ארבע, זה לא בדרום. אז כאילו אני אומר, את לא יודעת עוד איפה זה קריית ארבע? אומרת לי, לא, אני לא מכירה את הארץ כל כך. אני אומר כזה, זה ניתוק, לא יכול להיות, אנחנו, לא אומר עכשיו שאנחנו צריכים להיות מורה דרך כולם, אבל להכיר, להתחבר, לאהוב, ממש לאהוב את הארץ, זה היה הדבר הראשון שקרה לי. ישבנו שם ברמת הגולן עם איזה קרוב משפחה, צבר כזה, על קפה שחור חזק, ג'ינג'י, עצבני עליי, סליחה על כל הג'ינג'ים פה, 1, 2, וחצי, אתה לא ג'ינג'י, אתה לא ג'ינג'י? אוקיי, לא יודע, חצי, בכלל לא, בוא נראה, טוב, יש פה זה. אז הבן אדם הזה התחיל לפצץ אותי כזה, מה אתה עושה, ואתה יהודי וזה, ואתה לא יכול להתחתן עם גויה ועם מוסלמי וזה וזה וזה. קיצור, הוא קלט שאני, לא אכפת לי מה שהוא אומר, אמר לי, תקשיב, אתה חייב להכיר יהודי מאוד מאוד יקר. יום למחרת, אני ככה טס עם השטיח המעופף, יום למחרת אני בירושלים, דופק ככה בדלת מאיזה בית, נכנס לבית של בן אדם בירושלים, ופעם ראשונה שאני נכנס לבית, בית יהודי, בית של אנשים יהודים, דתיים, עד אז לא הכרתי מה זה בית יהודי, וזה היה מאוד מאוד מיוחד. את כל הקדושה, שסוג של רציתי, שחיפשתי במזרח, דרך הצומות, דרך המדיטציות, דרך הלא לאכול ולא לשתות ולא זה ולא זה, הקדושה הזאת הייתה
פי כמה וכמה בתוך הבית הזה, בתוך בית כמו שפחות או יותר כולם, עם כל הבלגן וכל הזה, והצעקות והכיף, או פחות, עם כל האחים המעצבנים וההורים המשוגעים וכל זה, עדיין הקדושה של בית יהודי, זה אין דבר כזה בעולם, כל שכן לא באסלאם, אבל אני פתאום עוצר, אני רואה בית באמת שמאפשר שיח, אנחנו היינו גרים, עוד בתקופת הטלוויזיות, בכל חדר שלנו, שכל האחים היה טלוויזיה, קטנה כזאת. היינו יוצאים לאכול ארוחת ערב, ב8 לטלוויזיה קצת יותר גדולה, ואז אף אחד לא מדבר, חס וחלילה, מישהו ידבר, אנחנו זורקים לו את הפסטה לפרצוף. כאילו, רואים טלוויזיה, סבבה? אבל כולם ביחד. ואז ב9 זה הזמן המשפחתי, שאנחנו כולם יושבים בסלון, ורואים את הטלוויזיה הכי גדולה. גם, אף אחד לא ידבר, כי אנחנו... אז כאילו, לא היה קשר, לא היה שיח, לא היה כזה, אני מרגיש, מה קורה, מה זה, היה הרבה ניתוק מאוד גדול, וזה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. הניתוק עם המשפחה, עם ההורים, זה משהו מאוד מסוכן, מאוד לא בריא. אז שראיתי את הבית הזה, אמרתי, איזה מתיקות, ומדברים, וזה, והוא עוזר לאשתו, והוא כאן, והוא שם. ולא שבאתי מבית של מכות וקריזות ובלגן, כאילו בית סבבה, כאילו, אבל לא היה פשוט קשר, לא היה כזה, כאילו, ושם זה היה. וזה היה הדבר הראשון שראיתי, שאולי אצלכם זה מובן מאליו, לא, בסדר, מה יש לי בית, יש לי אמא קצת משוגעת, שכל הזמן שואלת אותי, אכלת, שתית, אתה לא יוצא עם קפוצ'ות, אתה יוצא עם מעיד, אתה יוצא פה, יאללה, אמא, לא אמרתי לך. כאילו זה נשמע מובן מאליו כזה, אבל זה לא מובן, זה לא מובן מאליו, או איזה אבא שמשוגע, או יוצא ב6 בבוקר, כדי להספיק איזה מניין שמה, ולצאת לעבודה, ולקרוא את עצמו, ולחזור הביתה, וזה, כי הוא לא מוזיקאי. וכאילו, זה דברים שכאילו, כן, צריך להיות ככה, לא מובן מאליו, אבל זה לא מובן מאליו, זה באמת המון קדושה שיש לעם ישראל. והדבר השלישי, היהודי הזה אמר לי, שאני חייב להכיר עוד יהודי. יום למחרת, אני בכפר חב"ד, עכשיו, אני לא חב"דניק לגמרי, כאילו, יש לי כמה אחוזים בחברה, אבל כאילו, אני הולך לכפר חב"ד, נכנס, פתאום רואה בן אדם מעולם אחר כזה, כאילו, אני קולט שיש לו, המוח שלו במקום אחר לגמרי, באמת. וזה היה הרב גינזבורג, למי ששמע, הרב יצחק גינזבורג, שהוא כאילו מדבר איזה 80 שפות, הוא כתב איזה 800 ספרים, כי הוא גאון טוטלי, והוא אומר לי, נותן לי ברכה, לנסוע לקפריסין ולחזור שלם. אני מגיע לקפריסין, ואחרי שראיתי את כל הדברים היפים ביהדות, אני פתאום עטוף מוסלמים, כל היום, מהבוקר, הלכו אקבר פה, הלכו אקבר שם, אוכלים, שותים, לומדים, הכל במסגד, וזה היה קצת קשה. אוקיי, ושם הכרתי כלי מאוד מאוד מיוחד, שיש לו באמת את האווירה הזאת של צער קצת, הוא כלי שיש לו באמת איזה כאב בפנים, שזה החלק השמח של הערב, שמצד אחד, הוא קצת נוגע במקום עמוק, כאילו, אז מאוד מיוחד. לכלי הזה קוראים דודוק, הוא כלי שעשוי משתי חלקים, חלק פשוט, שזה עץ, מישמיש, ופייה שזה שיגעון של עבודה, משהו מאוד קשה ומורכב והכל. הפייה בעצמה נשמעת כזה, לא משהו, וזה לא נשמע, אבל ביחד הם נשמעים די טוב. שוב, הפרצוף פה לא משחק לטובתי, אז אני אראה לכם. קודם כל, כדי שנצחק ביחד. זה הפרצוף שאני עושה, שאני מנגן על הדודוק. אוקיי, ועכשיו תוכלו לעצום עיניים, לדעת שלא פספסתם כלום, ובאמת לתת לצלילים של הדודוק להגיע ללב. נושא, זה ניגון מוכר. מה זה?
ואני נמצא בקפריסין אצל השייח 40 יום, וביום האחרון זה יום שאתה אמור להיכנס אליו ולבקש מה שאתה רוצה, זה זמן שאתה לבד איתו. ואז אני נכנס, ואני אומר לו, שייח, אני אמור לבקש ממך עכשיו ברכה להתחתן עם פטימה בארגנטינה, אבל בדרך עברתי בישראל, וראיתי דברים שלא ראיתי באף פעם. התחברתי לארץ ישראל, ראיתי מה זה בית יהודי, וראיתי אפילו בן אדם, שהוא עדיין מחזיק את האור של התורה, שחשבתי שזהו, עם ישראל זהו גמור, והבן אדם הזה, הרב יצחק, באמת הראה לי שעדיין יש כאילו תקווה, כמה שזה נשמע קורסי, אבל לפעמים זה מה שיהודי צריך, והוא מסתכל עליו השייח, הוא היה יכול להגיד לי, תשמע, האסלאם זה האמת, תפסיק מבלבל את המוח, כאילו, מי שואל אותך? הוא אמר לי, מה זה משנה? יהודי טוב, מוסלמי טוב, העיקר שתהיה בן אדם טוב, כאילו שחרר אותי כזה. אמרתי לו, תודה רבה, חזרתי הביתה, חזרתי לישראל, לבר מצווה וזה, ואז הגעתי הביתה. שהגעתי הביתה, אני הולך עם אבא שלי לתפילה, ליום כיפור, ואני אומר לאבא שלי בדרך, אני אומר לו, רציתי להגיד לך סליחה שכל הבלגן וזה, כל מה שקרה, כל מה שעשה. והוא אמר לי, שתדע לך שאני לא בן אדם, אבא שלי לא בן אדם דתי, נגיד ככה, כי הוא לא שומר שבת, כשרות לגמרי, לא יודע, אבל הוא כן מניח תפילין, כאילו מתפלל כל יום, אז הוא מתפלל כל יום, הוא אומר לי, תגיד, שתדע שאני מתפלל כל יום, ויש רגע בתפילה שאני מתפלל עליך, כאילו, על האחים שלי, שתצליח להתקרב ליהדות שלך. והבנתי כמה לפעמים כל הסיבובים שלנו והכל יכול להיות תלוי בתפילה של ההורים שלנו, או הסיבובים של אחרים יכולים להיות תלויים בתפילות שלנו. כשהכרתי את הרב לסיום כזה, ישבתי עם הרב, הוא שאל אותי על איזה כלים אתה מנגן, אמרתי לו כל מיני מילים בסינית וביפנית וזה, הוא לא כל כך הבין מה, הוא אמר לי, אתה צריך לנגן בכינור. וכשחזרתי לארגנטינה, אמרתי אוקיי, אז הרב אמר שאני צריך לנגן בכינור, אז אני נגן בכינור. אז היה לי חבר שהיה כנר ככה מגיל, לא יודע, 6, 9, משהו כזה. אז אמרתי לו, אלחנדרו קראו לו. אמרתי לו, אלחנדרו, מה אתה אומר? אני אצליח לנגן בכינור? הוא אמר לי, שמע, לא נראה לי. כאילו, זה כלי באמת קשה. סנטור וזה נשמע טוב, חמוד, כולם חושבים שאתה מנגן משהו, אבל הוא כזה נשמע לבד. הוא עושה צלילים בעצמו, כינור זה כלי רציני, אתה יודע, אתה לא יכול להתחיל בגיל 25 לנגן בכינור ולצפות שתצליח, אם אני בגיל 6 התחלתי 9, אין לך כבר זמן להתאמן בגיל הזה, אין לך, היד שלך כבר לא תתרגל אף פעם לכינור וכאלה, בקיצור חמוד הלחנדרו הזה, ואמרתי טוב, זה החלום שלי, לא יודע, הלכתי, קניתי לי כינור פשוט, התחלתי לנגן, רק שתבינו, כאילו בוא נראה אתם מזהים את המנגינה, תשמע כינור בהתחלה, משהו כזה, מה אתה עצוב? הוא יודע מה מגיע.
לא, שנייה, פשוט הכתף כזה מהשבת, חמין מתפס בכתף. אבל זיהיתם פחות או יותר? תהיו אופטימיים, הנה זמן. לא? לא פשוט, אז אלחנדרו הזה צדק, אתם אומרים. אוקיי. אז קולט שבאמת מאוד מאוד קשה. נגן בכינור באמת, כלי רציני, צריך להשקיע שנים והכל. זה כנראה אני לא אצליח, זה יהיה חלום, אולי אני אקח את הכינור בקיר, נשים אותו לנכדים, אני יודע מה. אבל פתאום גיליתי שיש הפתעות בחיים. וזה משחק שהעלה חיוך לאנשים שניגנתי להם, אז אמרתי, טוב, לפחות לשמח אנשים, אז זה משחק קצת ילדותי, אבל אנחנו נתחבר לילד שבתוכנו, ולמשחק הזה קוראים איזה חיה או עוף, למי שרוצה לדייק, איזה חיה או עוף מסתתרים מתוך הכינור. זה מטאפורה, כן, כמובן, כאילו לא לשים שם, זה לא חינוכי, כי החיות יכולות לא לשרוד הרבה זמן. כאילו יש כאלה שכן, אבל צריך לשים להם אוכל, קיצור, זה לא יקרה. אז גם משנה את הצליל, אבל זה מטאפורה, כאילו אני הולך לעשות צלילים, אתם צריכים להגיד בלי להצביע, אנחנו לא בבית ספר, ראשון מנצח, יש לנו פרסים שווים, פרסים שווים במיוחד למי שזה, הם חיה ראשונה, או. לא חשוב לדייק, כי זה גם מופע חינוכי, אז זהו. הנה. אז איזה חיה עושה ככה? או. מתי פעם אחרונה שמעת סוס כזה חמוד? אבל יפה, אהבתי שענית, בלי זה. עוד פעם, תנסו לדמיין אולי חיה קצת יותר קטנה, הנה. ציפור, תודה רבה. הסוס נראה לי קרוב, אבל אני צריך... לא, זה השחף, זה חדש. טוב, חיה שנייה, אבל מגיע לו חצי נקודה. אם יש לך איזה משהו, אם יש לך, לא יודע, איזה אופנוע, משהו קטן להביא לו גם. חיה שנייה. כן, אביא לו ככה. דולפין? הוא דומה לדולפין, אבל זה החתול מיצי, נכון, תודה רבה. יפה מאוד. למי שלא הבין, זה החתול? שלא יורדות מהר. פה בחריש מפוצצים אותם אוכל, גם ככה, זה סבבה, כל היום כזה, מה קורה? נכון? והכל תגיד, מה הלו"ז אחי? 3 בצהריים, אחי, נסדג איזה משהו? אין, זה לא חתולים בכלל, זה נראה חתול, כיף להם. טוב, איפה הלכנו? חיה? מעולה, שלישית, תודה. אוקיי, חיה שלישית זה באמת כבר למקצוענים, שימו לב. איזה שקט יש פה, איזה מתח. אוקיי. צפרדע, תודה רבה. בנות, מה אתה רואה? צפרדע, שני. טוב, זה הצפרדע, תודה רבה. וזה האחרון, נראה לי כולם מכירים. תודה, לא צריך לכפיים, זה באמת, זה רק חיות וזה לא באמת לא צריך פריצה. זה רק, הגזמתם. אז זה לא מה שקיבלתי באותו, אני מכוון רק שתדעו, זה לא חיה. ניבלתי פתאום, אני רואה את הדבר הזה פה, ניבלתי, אתה לא מבין. חשבתי זה האלה שבעצים כזה, שכאילו, באמת, אני רואה אותו בגלל, אימא'לה. אז נזכרתי שיש לי מיקרופון. אוקיי. יפה. עכשיו, זה שטויות, כאילו, אבל זה באמת נתן לי המון כוח להמשיך ולהתאמן. לפעמים אנחנו אומרים, אני רוצה להגיע לכאן, ואם אני לא מגיע לכאן, אז לא הספקתי, אבל לפעמים להגיע לכאן, להגיע לאמצע זה קצת עוזר, זה אולי נראה דברים קטנים, אבל זה נותן לי עוד שלב להתקדם, וברוך השם זה נתן לי המון כוח, ולהמשיך להתאמן, כל יום התאמנתי משהו כמו איזה 40 דקות, חצי שעה, פחות או יותר,
ואז הגעתי למה שאני היום, כנר כמו ש... מה? כנר אחרת. קלה על הגג. לא הבנתי. כנר שכמעט בינלאומי, חריש, זה כביש 65. אני לא אראה לכם היום איך אני מנגן, כי פשוט אין לנו זמן, באמת מוצא שבת לחוץ, אין לכם זמן, גם פה הפריגת מתקרר. אבל אתם יכולים לתאר לעצמכם, נכון? כאילו, איזה רמה. רוצים לשמוע. רוצים לשמוע. גם הבנות? רוצים סוס. הוא בטוח, איזה קהל זה, אני יודע מה שהוא רוצה. טוב, היום הכינור נשמע כך. אל תגידו לי חיות באמצע, כי אני אקבל טראומה. לא מנגן יותר. תודה רבה. יאללה שוב. כן, אז כן, ברוך השם, אין ברכה יותר גדולה מלמצוא את הצליל שלך. לא צריך להיות כינור, לא צריך להיות חליל, יכול להיות מהנדס, יכול להיות צלם, יכול להיות מה שלא יהיה, אבל רבי נחמן אומר שחשוב מאוד ללכת עם ניגון. ואמרנו בהתחלה למי שהגיע קצת מאוחר, שזה יכול להרגיש קצת פספוס, שתורת החסידות, התורה, גם יש פסוקים, תהילים, שנותנת דגש למוזיקה. לפעמים המוזיקה זה לא אומר, אני צריך להיות פסנתרן, אני צריך להיות כנר, אני צריך להיות לא יודע מה. לפעמים זה ללכת עם הניגון הפנימי, זה למצוא ממש מה הלב שלי אומר, וללכת עם הניגון הזה. לפעמים הניגון אומר, אני רוצה להיות מעצבת, לפעמים הניגון אומר, אני רוצה להיות לא יודע מה, משהו אחר. אבל למצוא את הניגון הזה שבתוך הלב, וללכת איתו להתחזק, כי אין דבר יותר יפה מלקום בבוקר ולעשות מה שאנחנו אוהבים. תודה רבה להזמנה, תודה על ההקשבה. מה פתאום, רגע, מתי פעם האחרונה שהייתם בהופעה? אז זה הולך ככה, אני אסביר לכם. האומן... אם הייתם מתחתן עם הזאת, סיפור היה מאוד מעניין. כן? אז מי אומר לך שלא התחתנת? יש שאלות לפני שאנחנו נפרדים? כן, איך זה עבד עם הגירושים שם? גירושים, לא התחתנו, אז לא יגידו. לא, מה עשית את זה? שומעת? לא, כן, הגעתי ואמרתי לה, תקשיבי, מאוד התחברתי ליהדות. רוצה להתגייר? העניין של הגיור זה מאוד מעניין, מצד אחד זה מצווה גדולה, מצווה להתגייר, זה לא אסור. אבל הגיור צריך לעבור מהבן אדם, ולא בגלל שיש לו בן או בת זוג שהוא יהודי, או כאילו בדרך כלל כל הגיורים האלה, אומרים כן, כל הגיורים האלה הם לא כזה קלים, כי הבן אדם לא רוצה להתגייר, כי וואי, זה כיף, יום כיפור, תקשיב, איזה כיף, כאילו זה פשוט כי, because daddy is gonna go to pray, כאילו, והיא כאילו... בסוף הוא עושה 39 יום. איבדתי אותך שם. 39 יום בסוף. עוד פעם, רגע, סליחה. היא צרה 40 יום. במקום 40. במקום יום כיפור. אני חייב לך את זה כי לא הבנתי עד הסוף, אבל זה אולי כי אני יותר מדי כבר חושב על כל מיני דברים פה, אבל בסדר, אני איתך. אני בטוח ש... במקום לצום 40 יום ברמדאן, רמדאן, כן. במקום לכיפור. כן. לא, הבנתי, כן, עשינו את ההשוואה הזאת קודם, אבל לא הבנתי את ה-39 יום. לא משנה, אני אחלה מוזיקאי. לא מהנדס. טוב,
עוד משהו לפני שזה, אז יש את כל המוזיקה שלי בספוטיפיי וכל הדברים האלה שאתם שומעים כל היום, אז אתם יכולים לבדוק שם, זה בחינם. יש מהדיג'? מהדיג'. מה? בספוטיפיי. אתה רוצה? יש, בטח, ביוטיוב, כן, כן. יש שאלות? בואו נעשה שאלות, תשובות. כן. אתה יכול לגן על ה... לא מוכר כלום. כן, לא, זה לזה רציתי להגיע, כן. אני עכשיו האומן אומר, ותודה רבה שבאתם וזה, ואתם כזה, לא, דחה, סבבה? כאילו ממש בא לכם כזה, לא כאילו, לא, סבבה? אתה היית ממש צריך לעשות תהליך של גיור אמיתי. או, זה שאלה יפה, נכון? כי שומעת, אתם לא יודעים איפה אתם. שמתם לב שהייתם מוסלמים, טוב, לא יודע. מי שהקשיבה. אז הלכתי לרב, שאלתי, האמת שלא הלכתי לרב, נתקלתי בזה, מתי, באיזה הופעה, ומישהו אמר לי, היית צריך לעשות תהליך גיור, ואני כזה, לא, תשובה יש. התחתנתי 3, 4, 5 ילדים, ואני כזה, אוי, לא, חכו רגע. שנייה, אני בא. העיקר שהיהדות היא לפי האמא. כבוד הרב, שומע? כן, אבל אי אפשר להתאסלם, אין מציאות כזאת. הבנים פשוט יודעים את התשובה, זה לא שאלה. הבנים יודעים את התשובה, זה לא שאלה. כן, בטח. יהודי נשאר יהודי, תעשה מה שאתה רוצה, אתה יהודי. נכון, אז יהודי נשאר יהודי, לא משנה מה קורה. איזה פסוקים אמר. יפה, עוד שאלות? עוד שאלות? ולהגיע לפנדם הווירטואלי. יופי, אז אני רוצה לסיים עם הפנדם, פנדם כלי מאוד חדשני, יחסית, עם הכינור יש לו 300-400... 100 שנה, משהו כזה. הפנדם? כמה שנים? הוא? לא, 20 שנה כזה, 30 גג. היה כמה שנים בתוך בוידמים של כל מיני נגנים מיוחדים, אבל לא, זה... כן, 35 שנה כבר. הוא לא כזה צעיר, אבל הוא הרבה יותר צעיר מכינור בן 400, או סנטור בן 80,000 וכו'. אז הנה זה בא. ואנחנו גם נסיים כמו שנתחיל, נסיים עם מנגינה שהיא כלום, כדי לתת לכם קצת מקום, להתחבר לניגון הזה שאמרנו היום, שבעזרת השם תמצאו אותו ותלכו איתו כל יום. תודה רבה חבר'ה, שבוע טוב.